שלום עליכם, פרשת השבוע שלנו, פרשת נוח. בפרשה הזאת אנחנו נחשפים אל נוח, אל המידות שלו, אל המעלות שלו. חז"ל הדגישו לנו הרבה פעמים השוואות בין נוח לבין אברהם. אנחנו יודעים שנוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, והתורה מחלקת לו ציונים ומציינת אותו, ואצל אברהם לעומת זאת אין שום ציון, אלא מיד ניגשים אליו. כבר המהר"ל העריך בדבר הזה. ויותר מזה, אנחנו מבינים שיש פה שתי תצורות שונות של צדיקות ושל התנהלות בעולם. אברהם מכיר את בורו והפיץ את הדבר הזה לכל העולם. כן, אברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את הנשים. אברהם קורא בשם השם. ואצל נוח מצד אחד יש איזו צדקות, מצד שני בסופו של דבר המהלך שלו החינוכי לא הצליח. אנחנו יודעים שנוח בנה את התיבה במשך 120 שנה בכדי להשיב את האנשים בתשובה ולעודד אותם, וזה לא כל כך הלך. אז זה מאפיינים שונים. חז"ל אומרים עוד מאפיין, שאצל נוח היה צריך סעד. נוח היה צריך כל הזמן עזרה אלוקית. ואברהם אבינו, אברהם הסתדר לבד, את האלוהים, התהלך נוח, זה שקדוש ברוך הוא הולך לפניו, ואברהם התהלך לפניי ואת תמים, אברהם הלך מעצמו. זה גם מעורר איזו שאלה, מה דרך המלך? זה נכון שכאילו אצל נוח זה מגיע ממקום של חולשה, אבל יש לו חיבור לקדוש ברוך הוא. ואצל אברהם אנחנו מדברים על איזשהו נתק. מסביר השפת האמת לשנת תרל"ד, שמדובר כאן באמת על אופנים שונים, מדרגות שונות בעבודת השם. אצל נוח היה חולשה, אצל נוח היה חוסר אונים. החוסר אונים הזה הוביל את נוח להכרה בגדלות השם. אבל החוסר אונים הזה גם גרם לו כל הזמן להצטרך להשגחה אלוקית שתעזור לו ותסדר לו. אצל אברהם אבינו התנועה היא כבר תנועה אחרת לחלוטין. תנועה של מלמטה למעלה, של התעוררות גדולה. לא של חוסר אונים, כי אם של יצירתיות ושותפות במעשה הבריאה. לכן עם ישראל בעצם בהרבה מובנים מתחיל מאברהם ולא מנוח, למרות שאפשר היה לסמן את נוח בתור ראשית הבריאה מחודשת אחרי דור המבול. אבל אצל נוח הדברים הם מה שנקרא עם שלפחים. הם לא... אין שם מהפכנות, אין שם יצירתיות, אין שם איזו הברקה שסוחפת. אצל אברהם אבינו אנחנו מגיעים למדרגה הזאת. אברהם אוהבי, זרע אברהם אוהבי, האהבה הזאת והפעלתנות הזאת של אברהם היא זאת של המובילה. ואומר השפת אמת, הנה חינמי, אז מה יותר טוב? קשור למה שצריך. זה מה שנוח היה צריך, וזה מה שאברהם היה צריך. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את מה שאין לו. אברהם לא היה חסר לו ביצירתיות ובפעלתנות. וממילא לכן הוא לא חיכה ולא נצרך להשתעבד כולו ולהסמך כולו על הקדוש ברוך הוא. לעומתו נוח, עם חולשתו המסוימת והפסיביות האופיינית לו, לכן הוא היה צריך את העזרה האלוקית כל העת. שנזכה כולנו להיות בבניו של אברהם, אבל יכול להיות שבאמת לפעמים, אם אנחנו צריכים השפעה והשגחה גם באופן של נוח, שנדע לא להשיב אותה ריקם, אלא לאמץ אותה אלינו, ואולי לעתים, כשאנחנו באמת צריכים סעד, שהקדוש ברוך הוא ידחוף אותנו וישמור עלינו קדימה. שבת שלום.